במפעל ביטחון. הלכה לי חוליה, הגב שלי גמור, אני אלרגי לפרחים וחרקים, ואם עליי הפגז אני נהיה כולי נרגז, אני מכור גם למלא סמים. יש לי דיכאונות, לא מגיע לברונות, בקושי רב נוגע בברכיים, ואם אליי האויב יעז להתקרב אני מיד אתתש פעמיים. הקב"ן אני רק בן 18, איתו ספתן מגורב, אני אוהב למרוח סרטון, יש לי עיני חפופרת על הגב, חטוטרת ומשף אסתמה בהיקון. תבין שיש לי פרנסה, יש לי נערה, יש לי דודה זקנה עם שיגרון, אני לא טיפשון, אני לומד בתיכון ועובד במפעל ביטחון. אז אני שונא את נסראללה שימות אינשאללה, אבל תבין משהו מהותי, שמישהו צריך ללכת לשם, והמישהו הזה הוא לא אני. אז באמת בהצלחה, תן להם תימה מנחת כוחה, ואם קרב תמציא אי פעם בלי מוות כאב ודם, אני מתגייס בשמחה. קב"ן אני רק בן 18, איתו ספתן מגורה, אני אוהב למרוח סרטון, יש לי עיני חפופרת על הגב, חטוטרת ומשף אסתמה בהיקון. תבין שיש לי פרנסה, יש לי נערה, יש לי דודה זקנה עם שיגרון, אני לא טיפשון, אני לומד בתיכון ועובד במפעל ביטחון.